עכשיו אנחנו לפרשת חטיפת ילדי תימן, המזרח והבלקן. אנחנו ממשיכים לעקוב. חברת הכנסת נורית קורן, היא יושבת ראש הוועדה המיוחדת לפרשת העלמותם של הילדים. והנה מה שהיא מפרסמת אמש, את הפוסט הבא. בו היא מספרת על עדות אנונימית דרמטית שהגיעה אליה בנוגע לפרשה הזו. באותה עדות כותב לה ניצול שואה כי בשנות ה-50 הוא ואשתו, שלא הצליחו להביא ילדים לעולם, קיבלו באמצעות שליח תינוק בעל חזות מזרחית, או כמו שהוא כותב, בעל עיניים ירוקות דבש וצבע אור שונה, והוא מוסיף שלילד הזה ניתן שם לא מזרחי, כנראה כדי לטשטש עקבות וראיות, שהילד לא יגדל עם ספקות ובלבול. חברת הכנסת נורית קורן, שלום, לילה טוב לך. ערב טוב. עדות אנונימית כאמור. כן, עדות אנונימית של ניצול שואה. איך היא מגיעה אלייך, העדות היא הזאת? היא מגיעה אליי במייל. ועדות מאוד מאוד מרגשת אותי ואומרת ככה, שניצול שואה שהגיע אחרי שהוא איבד את משפחתו בשואה, ניסה פה לאישה שגם היא ניצולת שואה, לא היה להם ילדים. ואיזה מישהו שהוא מכיר ממקום הולדתו, מסדר לו דירה ומסדר לו גם תינוק, כי הם לא יכלו להביא ילד לעולם. והוא מתאר איש בן 92, מתאר. כיום הוא איש בן 92, הוא לא גר בארץ, נכון? הוא אומר שהוא לא גר בארץ, כן. והוא מתאר שבא שליח, שם לו ארסל עם תינוק. ואותי זה מטריף אותי, כי איך יכול להיות שמביאים תינוק, והוא לא המשפחה הראשונה, הוא המשפחה השנייה, כי הוא הכיר עוד משפחה שמקבלת ככה תינוק. פשוט שמו לו. כמו, אתה יודע, ככה, סוחרים בילדים, שמים את התינוק והולכים. לדעת, אני שואל את עצמנו, לפני שאנחנו מזדעזעים כמובן אל מול העדות הזאת, אם אפשר באמת לדעת מה האותנטיות שלה, כי אנחנו מדברים על עדות שבסך הכל הגיעה אלייך באמצעות הודעת מייל, אומנם עדות מאוד מפורטת, אבל אפשר באמת לדעת האם זה סיפור אמיתי? אני מאוד רוצה להאמין שהיא אמיתית, ויש בה כמה דברים שנראים לי מאוד מאוד אמיתיים. מה למשל? למשל, שבן אדם אומר, אני רוצה להתוודות, אני באמת קיבלתי. הוא מתאר את כל התיאור הזה, ואני מאמינה שהיא נכונה. הוא אגב גם מדבר על נקיפות מצפון, אפרופו פרסום עדותה של שולמית מליקה, המטפלת מקדימה. זה בעקבות הכתבה, וצריך להגיד כאן תודה רבה לתמר קפלינסקי, שהיא עשתה עבודה מצוינת, והביאה את העדות האותנטית הזאת, וזאת עדות ראשונה, שזה בא ממש מהעדה עצמה, שהייתה, היא ראתה, היא עשתה, היא עשתה חלק בזה. זו עדות שמתחילה להציף, את אומרת דברים. היא מציפה, והיא באמת עשתה המון המון הדים וגלים בשבועיים האחרונים, ויש עוד עדויות כאלה. אני גם מאז שפרסמתי את הפוסט הזה ובקשתי את עזרת הציבור, פנו אליי הרבה מאוד אנשים, גם עם עוד סיפורים. אנחנו חושבים שאנחנו מכירים את האדם וגם את הילד. יש שם סימנים שאת אומרת יכולים באיזשהו אופן להביא אותנו אל הסיפור הזה, כי אותו איש בעצם מספר עוד משהו. הוא אומר, בעצם באמצעות אותם תיקי אימוץ, לא יהיה לעולם אפשרות להגיע אל הילדים האלה. זאת הטרגדיה. נכון, ואני אומר לך, כבר העליתי את זה לסדר היום הציבורי, את הנושא של הרישום המוקדם. וזה בדיוק הבעיה שלנו. כי היו, הצוות הבין משרדי כבר בדק כמה פניות של משפחות שאמרו, בואו, הנה השם, הנה תעודת זהות, תאמרו לנו אם הילד אומץ או לא. ולא מצאנו תיק. ופה הבעיה הנעוצה פה זה ברישום המוקדם, שאותו אנחנו צריכים לפתוח ולראות האם באמת מי רשם את הילדים ברישום המוקדם. כלומר, יכול להיות שבגלל המעורבות הממשלתית שהייתה כאן, גם מספרי תעודות הזהות של הילדים שונו. נכון, אבל היה רישום מאוחר. הרישום המאוחר הזה פשוט אפשר לבוא ולרשום את הילדים, וכאן לא היה שום תיק. אתה פשוט רשמת את הילד כילד שלך, ופה זאת הבעיה הכי קשה. ולכן צריכים לקום האנשים שקיבלו את הילדים האלה. אני לא רוצה להאשים אותם. אני רק רוצה לשפוך אור על הפרשה, ולגלות את הילדים האלה שבאמת נלקחו מההורים שלהם. הם נגזלו מההורים. ההורים לא שאלו את ההורים אם הם רוצים לתת את הילדים לאימוץ. פשוט גזלו אותם. אז עכשיו כאן צריך לבוא ולומר את העדויות האלה. ואני חושבת שזה אנשים מאוד אמיצים, שיבואו ויאמרו, הנה, אנחנו קיבלנו ילד כזה. השאלה, את יודעת, חברת הכנסת קורן, עד כמה האנשים האלה בכלל עדיין בחיים, ועד כמה ילדים, עד כמה ילדים בכלל יודעים, מי הן המשפחות המקוריות שלהם. אני רוצה להודות לך. כן, בגלל זה הפרשה הזאת היא עוול היסטורי, ובגלל זה סוף סוף צריך לתת את כל הפינות ואת כל הקצוות, לקשור אחד לשני, ואולי באמת להפגיש, אולי את האחים
כן. עדיין שהם בחיים. חברת הכנסת נורית קורן, אני אומר לך את זה בכל פעם שאנחנו נפגשים כאן, אבל תבורכי על העבודה החשובה הזאת שאת עושה רבה, שם בוועדה. תודה רבה, ואני גם רוצה להודות לך שאתה נותן לזה במה, וכל הזמן למשאיר את זה בסדר היום הציבורי. תודה, תודה רבה לך. תודה.